שלום, כאן סול לימודים אונליין, אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד את מקצועות העיצוב, בניית אתרים, עיצוב אפליקציות, חוויית משתמש UX UI עם Adobe XD, פוטושופ, אילוסטרטור ואינדיזיין. בסרטון הבא הכנו לכם איזשהו סרטון באלמנטור, ואנחנו רוצים להראות לכם איך לחבר את דף ההרשמה לטופס שבנינו בחלק התחתון. בעצם כשבלחיצה על הטופס, בלחיצה על הכפתור, הוא ישלח אותנו להרשמה. בעצם קישור בין אזורים. קודם כל מה שאני אעשה, אני אלך לחלק התחתון. ואנחנו צריכים לחפש ווידג'ט שנקרא קישור עוגן. נשים אותו מעל וניתן לו שם. נוכל לראות לו מספר, 1. נחזור לכפתור ההרשמה שלנו, ובקישור עצמו גם נעשה 1 ועדכון. עכשיו, ברגע שמישהו ילחץ על הכפתור, באופן אוטומטי זה ישלח אותו לטופס הרשמה, ואז הוא ישלח את ההודעה. בואו נראה את זה שוב. הרשמה. פשוט מאוד, קישור עוגן, וזה בעצם קישור שאנחנו לא רואים אותו. עכשיו, אם אנחנו רוצים למחוק, לשנות, אפשר לעשות קליק ימני, חלונית ניווט, ואתם תראו את כל השכבות, יש לנו פה את הפוטר, עורך טקסט, העמודה, יש פה את האזור הפנימי, שמעליו יש את הקישור עוגן, מעל הכותרת, סליחה. שאתה קישור עוגן עם המספר. חשוב לוודא שאם אתם כותבים אותיות באנגלית, לרשום בדיוק אותו דבר בכפתור, זאת אומרת שאם רשמנו form או contact, לוודא שהאותיות, אם האותיות קטנות, אז גם בכפתור האותיות קטנות, שזה ייראה בדיוק אותו דבר, אחרת הקישור עוגן לא יעבוד. עדכון, ואפשר להציג את השינויים. הרשמה. יש לו את הפופ-אפ. וצרו איתנו קשר. זה הכל, קישור עוגן באלמנטור, תודה שצפיתם, לעוד טיפים, טריקים, סרטונים, בנושא חוויית משתמש, UX, UI, פוטושופ, אילוסטרטור ואינדיזיין, תוכלו לחפש אותנו בגוגל, מכלל לצור לימודים אונליין, או בערוץ היוטיוב שלנו, ונתראה בסרטון הבא.